הרבה שנים קראו לו הרב של הדיסקוטקים, כי הוא לא היה יושב בשום ישיבה, אלא הולך לדיסקוטקים ולמועדוני סנוקר ולתחנות סמים, מחפש שם את הקהילה שלו. 6,500 תלמידים לומדים היום במרכזי הלימוד שלו, הוא הקים את אחד המפעלים הכי גדולים בארץ לשיקום אסירים, ויום בהיר אחד הוא אפילו אימץ בבת אחת 16 ילדים מלבד ה5 שכבר יש לו. מהמזרח, אצל ההודים, קוראים לזה בן אדם מואר. עכשיו נודע שהוא יקבל השנה את פרס ישראל. קבלו את רבה של מגדל העמק, הרב דוד גרוסמן. כבר אתה רוצה לרקוד? התחלת בריקוד? תגיד, הרב של הדיסקוטקים, יהיו כאלה שיגידו, בטח בעדה החרדית, שזה לא מקום שבו רב צריך להסתובב. תראה, מספרים מרב נחמן מברסלב סיפור שהיה איזה ילד שהוא החליט שהוא תרנגול. אז הוריד את הבגדים, קפץ מתחת לשולחן, אכל פתיתים ככה וזה. ההורים הביאו רופאים, פסיכולוגים, אף אחד לא עזר לו. בא מישהו ואמר, אני יכול לעזור לו. ניגש לילד הזה, אומר, אתה תרנגול, אני גם תרנגול. הוריד את הבגדים, קפץ איתו, הוא אמר, זה מאמין לי. אחר כך אמר לו, אתה יודע מה, אפשר להיות תרנגול ולשבת על כיסא, אפשר להתלבש, ולאף לאט הרים אותו. זאת אומרת, אם המטרה היא להרים, אז לא צריך להסתכל מה הסביבה. זאת הייתה המטרה, כשאני הגעתי למגדל העמק, עזבתי את ירושלים, עד דור שישי ירושלמי. באת ממשפחה גם חרדית מאוד, שמתוכה, פתאום אתה מגיע, מגדל העמק הזה הייתה מרכז פשע נוראי. אז היה נקרא ככה, היו הרבה אנשים טובים, והרבה אנשים שסטו מהדרך, בעיקר הנוער. ואז אמרתי שבירושלים יש מספיק סקנים ופעות, מה אני עושה שמה? והחלטתי ללכת למגדל העמק ולחפש את הנוער, ואמרתי, אם אני אחכה עד שאני יבוא אליי, אני יכול לחכות עד היום. הלכתי אליהם. ברור, בהתחלה זה היה, אתה יודע, אתה נכנס לדיסקוטק, חשבו שמישהו נפטר בחוץ, מחפשים עניין פה, אתה מבין? אבל מה אתה עושה פה? אמרתי, באתי לחיות איתכם, להיות איתכם ביחד, וככה התחברנו, וככה נהיינו חברים, וככה זה קרה. אתה יודע מה הבעיה? הבעיה היא שבארץ היום החשדנות בין חילונים לדתיים היא כל כך גדולה, שישר אומרים, בטח יש פה איזה טריק בשביל להחזיר את כולם בתשובה. תראה, לחזור בתשובה, אני צריך לחזור בתשובה. אני גדלתי בבית כזה מקטנות, בקדושה וטהרה, אז אם אני לא עושה בסדר, האחרים הם צדיקים, אני צריך ללמוד מהם. המטרה העיקרית, לאהוב את האדם ולעזור לו. זאת אומרת, אם טוב לך, תדאג גם לשני שיהיה טוב. זו המטרה המרכזית של העניין. אם הוא מתחבר ליהדות, אם הוא מתחבר לקדושה, הוא מקבל תוכן, עוד יותר יגסקת. ההשגות שלכם יותר. אבל המטרה המרכזית היא לעזור לזולת. אתה יודע שכשנכנסת והתנשקנו, אז הזכרתי שסיפרו לי שאתה את כל הפעילות שלך עם אסירים התחלת בגלל נשיקה. תראה, היה ככה בדיסקוטק, כשאתה מתחבר עם חבר'ה, מישהו מספר לך, אח שלי בבית סוהר, אבא שלי בבית סוהר. התחלתי ללכת לבית סוהר, הגעתי לכלא שטה, אתה נכנס, אתה רואה 700 אסירים, משה, יצחק, יעקב, מקבל אלם. ואז התחלתי להתחבר אליהם, לקבוע שיעורים, הקמתי תוכנית שיקום, שהוא עד היום קיים, שזה נקרא שקט, שיקום דרך הדת בתוך הבתי סוהר, זה קיים בכל בתי הסוהר. אבל מה שהביא אותי... ואם מישהו רוצה שיקום לא דרך הדת? גם יכול, לא. ברור, יש כל מיני תוכניות של שיקום. הסטטיסטיקה מוכיחה שהתוכנית שלנו הצליחה בגדול. הבנתי מעל 80%. מעל 80%. אבל מה שאני רוצה לספר ששאלת, פעם עשיתי מסיבת חנוכה, וכשעזבתי את הבית סוהר נתתי נשיקה לאחד האסירים. אחרי כמה ימים הוא כותב לי, אני האסיר שנתת לי את הנשיקה, אני יושב בתא ובוכה, שתדע לך, שזו הפעם הראשונה שהרגשתי שמישהו אוהב אותי. מעולם לא קיבלתי נשיקה שהרגשתי. והמכתב הזה אמר לי שכאן הבעיה, שהגיעו לבית סוהר, וכל מה שנוגעים לסמים, וכל מה שקורה, חסר אהבה וחסר טיפול. אני אבנה דבר בשביל אותם ילדים שבאים מבתי מצוקה, יתומים, או כל מיני מקרים שצריכים בית חם, נבנה אותם מקטנות, בגיל 7, 8, שיקבלו את הנשיקה, את האהבה, את הטיפול, ואז הם יגדלו לתפארת. אהבה בטח תציל את העולם, אבל אני מבין שחלק מהבעיה הייתה שהתחילו להגיע עבריינים אליך הביתה, ובאיזשהו שלב אשתך נלחצה, והייתם צריכים לעשות טלוויזיה במעגל סגור. זה אשתי, תראה, אישה זה אישה. אני התגלגלתי ברחובות, בפאבים, עם אנשים, נסעתי לסדר להם כל מיני, הייתה נשארת לבד בבית. לפעמים מגיעים החבר'ה האלה מסטולים, אתה יודע, לקחו שחטה או משהו יותר מזה. בקיצור, הם לא יודעים איפה הם נמצאים, מחפשים את הרב,
רב, לוחצים, פה, דופקים בדלת, בלחץ, אז היא עשתה גם כן לחצן נגד לחצן. תגיד, כשאומרים לך, רבי, בוא תשתה איתנו, אתה שותה איתם? לשתות אני שותה קידוש בשבת, אבל אני מסביר להם שהרי כל הבעיה של כל השתייה והסמים וכו' לא כאן המקום, זה הכל, איך אומרים, בגלל שחסר לך סיפוק, בגלל שאתה חושב שאתה, בלי לפגוע באף אחד, פעם אמרתי לתלמידים שלנו, היה בקבוק קוקה קולה, נכנס בו זבוב, והזבוב התחיל לרקוד. פתאום אתה רואה 3-4 זבובים רוצים להיכנס לבקבוק, למה? הם רואים שהוא רוקד שם בדיסקו, עושה חיים, אבל הם לא יודעים שהוא נחנק, הוא מחפש לצאת. אז זה שבחוץ רואה את אותו דבר, כל החבר'ה שלוקחים את הסמים ואת כל האלכוהול, מה המטרה? לקבל כיף, לקבל. אבל באותו רגע שאתה לוקח את הבחור הזה, אתה נותן לו את האור האמיתי, את ההרגשה האמיתית של היהדות, של השבת, של השמחה, של העזרה לזולת. יש למשל אצלנו תוכנית של עזרה לזולת. האמת שיש לכם את מגדל אור, שזה הקריית חינוך שאתה הקמת. בעזרת השם יש לנו היום יותר מ6,000 תלמידים, קמפוסים לתפארת. אם מישהו רוצה לתרום וראוי לתרום, אז יש את המספר עכשיו לתרומות מופיע על המסך. תחתיך. תודה רבה. קיצצו לנו 20 מיליון שקל, זה עוד סיפור, אבל לא כאן המקום. יש לנו קמפוסים של בנים ובנות, כ6,000 תלמיד. בפנימייה יש יותר מ2,000. וכל המטרה היא לבנות את הילדים האלה שיהיה להם תוכן בחיים. מקבלים בגרות, הולכים לצבא, מצליחים בצורה, יש 1,800 עולים חדשים מברית המועצות, אתיופים. קלטנו פעם אחת 600 בנות אתיופיות במבצע שלמה. עכשיו, איך קרה שבתוך כל זה פתאום אתה אישית אימצת 16 ילדים בבת אחת? תראה, יום אחד באה איזה משפחה משלומי, שהאמא נפטרה, השאירה 16 ילדים. אבא יהודי מבוגר, והם היו במצוקה גדולה, שמעו שאנחנו עוזרים, דופקים בדלת, אומרים כך וככה קרה המקרה. התחלנו לטפל בילדים, 6 ילדים לקחנו אצלנו בבית, גדלו אצלי. יש לך עוד 5 שלך, נכון? עוד 5 שלי, ישנו אצלי במיטה, וטיפלנו בהם, והם היום לתפארת. היו הרבה, לפעמים המשטרה באה, אולי יש לך מקום לבת הזאת ללילה אחד. מלילה אחד נשארה 6 שנים, 5 שנים, התחתנו אצלנו. עכשיו, על כל זה רק בשביל שיהיה בו, אתה לא מקבל משכורת, רק על זה שאתה רב, רק משכורת של רב מגדל העמק. משכורת שלי אני מקבל מהחיוך והשמחה שאני רואה אצל הילדים, כי שלי לבד אני הרב של מגדל העמק, וזה המשכורת. מעולם לא קיבלתי משכורת, לא ממגדלו ולא משום פעולות האחרות. אני רואה את עצמי, המטרה המרכזית היא הצלת הנפשות וקירוב הלבבות. יאיר, את זה הייתי רוצה שתעזור לי. הנה, אנחנו פה בשביל לעזור לך. קירוב לבבות, להוריד את כל המחיצות. אני אמרתי, עכשיו אריק, ראש הממשלה... יש לך גם ביקורת על הצד הדתי בעניין הזה שהלבבות לא מתקרבים? אני בדרך כלל לוקח רק צד החיובי. יש אצלי בבית שאתה נכנס שלט, יהי רצון שתראה מעלת חברינו ולא חסרונם. חפש את המעלות. אבל הנקודה היא ההתחברות. אני אמרתי, יש עכשיו תוכנית של הממשלה שרוצה התנתקות מהפלסטינאים, אני רוצה עכשיו לעשות תוכנית התחברות. אין חילוני ודתי, אין מושג חילוני, זה נבנה פה בארץ. אין אצלי בלקסיקון חילוני, אין ספרדי ואשכנזי, כולנו עם אחד, זה כל הייחוד שלנו. ברכנו, אבינו, כולנו כאחד. הפתעת מפרס ישראל? אוקיי. אני חשבתי בחיים שכל מיני דברים יגידו בתוכנית שלי, לא חשבתי שאני אגיע למצב שנצטט פסוקים. אתה הופתעת מפרס ישראל? אני מאוד הופתעתי, נסעתי לירושלים, מקבל טלפון ברכב, שרת החינוך מחפשת אותי, החזרתי צלצול. לא ידעת שאתה מועמד? לא ידעתי, אני עד הרגע לא יודע מי יוציא אותי. היא צלצלה לי ואמרה, אני מתכבדת להודיע לך שנבחרת לקבל פרס ישראל ביום העצמאות. אמרתי לה, הרי שאצלנו למדנו בפרקי אבות, כתוב, אל תהווה המשמש את הרב על מנת לקבל פרס. זאת אומרת, המטרה היא, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב לקבל פרס, אלא לעשות את זה לשם שמיים. הפרס שלי תהיה שאם דרך המנוף הזה אנחנו נוכל לקרב לבבות ולקרב את הנוער, זה העיקר, והעיקר בתוכנו זה הפרס. ואני חייב להגיד, חייב לציין, שלא אני לבד, יש לנו 800 עובדים שעובדים איתנו. ראש העיר שהגעתי, זה היה צבי אלדרוטי, שאול אמור שהקים אימפריה, וראש העיר של היום, חייב להזכיר אותו, עשה הרבה. כולם כאילו קיבלו את הפרס, אנחנו מוכרחים לסיים, אני מאוד מודה לך. אני רוצה להגיד לך, להציע משהו, הצעה טובה. הצעה טובה. אתה לא תיפגע? אני אשתדל. אישית? ננסה. אני רוצה
ביחד עם האבא שלך, ללכת על התוכנית של ההתחברות. אתה רוצה עם אבא שלי? כן. אתם יכולים להיות זוג מאוד נחמד. הרב גרוסמן, חתן פרס ישראל. אמרתי לכם איש מואר. אנחנו נזמין את הרב לעשות שבת אצל ההורים שלי בבית.